ליום השבעה למותו של יעקב. ביום החמישי שעבר נדם כל התורה בבית הכנסת זיכרון הקדושים שברמת גן. לאחר שיום קודם לכן נשמע כל נפץ אדיר במרחבי סיני, מוקש כיפח חייהם של גיבורי האומה שהולכים תמיד באש ובסער עם הלוחמים להגיש עזרה רפואית לחיילים. דוקטור יעקב פלזנשטיין, שהיה מטובי הלומדים בשיעור השבועי בספר המצוות לרמב״ם, אמור היה להשתתף עמנו בשיעור כמדי שבוע, אך באותה שעה שבה ועלתה נשמתו השמיימה בקדושה ובגבורה. שינה שכמה שעות בנה בבית, כי חזרנו גם בערב מאוחר הביתה. קיבלנו איזה יד להגיע אליו, חזרנו אליו. עצרנו בדרך במזנון, היה לפנות בוקר, ויצרנו לכיוון סיני. כשאת התקשרת אליי, לפני שסיימת את ה... הצגת את עצמם כאשתו של יעקב, לפני ש... סיימת את המשפט, כבר ידעתי על מה ועל מי מדובר. זה לא איזה לגלות איזשהו זיכרון שצריך להוריד ממנו את האבק, אלא הזיכרון כל כך היה חי, כיוון שלא רואים אנשים כאלה, לא מוצאים אנשים כאלה. זה מעניין איך ש-40 שנה, אני לפחות, אצלי זה בדיוק אותו פנים, אותו מבט, אותה דמות, אותה התבוננות אל הנוף, אותה התבוננות אל האנשים, כאילו לא קרה כלום. גם אחרי 40 שנה יש מי שזוכר את יעקב. יש זיכרון בהיר שכמעט אפשר לחוש אותו. ויש כאלו שאף פעם לא הכירו, מאוד רוצים להכיר. לא הכרתי אותו, ורציתי לדעת על החיים שלו גם. עד עכשיו אני לא חושב שידעתי כמה הוא חי, וגם לא ידעתי למשל שהוא למד בהדסה או מה קרה, מה פיצוץ. החלטתי לצאת למסע, לאסוף זיכרונות שונים ולנסות ליצור היכרות אחת מוחשית כמה שאפשר. הסרט הזה הוכן על ידי מפגשים של מספר מפגשים במעגלי חיים שונים של יעקב. אני השתתפתי במפגש אחד שהיה עם חברים ללימודי הרפואה, והיו מפגשים נוספים. העבודה שהשקעת בו היה בהכנת לאיסוף כל החומרים ולאסוף את כל האנשים שסיפרו על יעקב. באמת, זה היה מאוד מרגש. אז... שרה שידעה את זה.
הזאת. במלאת 40 שנה לנפילתו של יעקב גזית ולשטיין, איש שבמעגלי חיים שונים נגע בחייהם של, אני מניח, כל אלה שהתכנסו פה כדי להעלות את זכרו. אני אפתח בכמה דברים שאני ראיתי ביעקב מתוך המגע שלי איתו, מתוך הקשר שהיה לי איתו במשך שנות לימודינו ובשנים הספורות שנות לימודינו ברפואה ובשנים הספורות
הוא עוד חי לאחר מכן. אנחנו סיימנו את לימודי הרפואה ב-67, בסוף שנת 67, הוא נהרג בשנת 72, כך שהיה לנו עוד מספר שנים של קשר. למעשה, מהרגע שאנחנו הכרנו בשנת הלימודים הראשונה בספר הרפואה, דרכינו נקשרו זו בזו. ואני מרגיש מאוד את עדיין את חסרונו. אני רוצה לומר כמה דברים, להעלות קווים לדמותו בתחילת ערב הזה, ולאחר מכן נמשיך עם דברים נוספים. 40 שנה חלפים עד היום בו נפל יעקב, באותו יום חי בזיכרוני כאילו קרה אתמול. הרגע בו הודיעו לי על כך, הרגע בו עמדתי לפני אמו האלמנה כדי לומר לה את מה שהלב מסרב להאמין והשפתיים לא רוצות להביע. והרגעים והימים שלפני בעודו בחיים, תקופה של חיים מתוך חברות עמוקה בחדר המגורים המשותף במגורי האוניברסיטה, ולאחר מכן שעות של לימוד משותף ברפואה וביהדות. גם אחרי 40 שנה, כאשר אני נזכר ביעקב, ראי האהוב והבלתי נשכח, הלב מתכווץ מכאב ומגעגועים. במשך תקופה ארוכה, קשה היה לי להשלים עם העובדה שלא רואה אותו יותר. שלא יראה את האור הנשקף מעיניו, במבט של חוכמה, עם ניצות של שובבות, הומור וצחוק כבוש. שלא תהיה לי עוד הזדמנויות, תהיה לי עוד הזדמנויות לפיחות שעמדו כולן בסימן של רצינות, ערכיות וטוהר. מה היה יעקב בשבילי? מה ראיתי בו? הייתה בו צניעות, אולם מאחורי צניעותו עמדה הכרת ערך עצמי שאין בה התרברבות. הייתה בו ענווה, אולם היא לא כיסתה על יכולת אינטלקטואלית בלתי רגילה. היה בו שקט פנימי שקרן בכל הליכותיו, אולם הרגשת כי מאחורי השקט עומדת עוצמה. עומד עולם של רגשות נעלים, של כיסופים לעשות טוב. הייתה לו יכולת למידה ושקדנות. אולם זה לא בא על חשבון יצירתיות, לא בא במקום יכולת לחדש ולחשוב מחוץ לקופסה. הייתה בו סקרנות אינסופית ותאבות דעת שאינה יודעת צובעה, אולם זו הייתה מכוונת לדברים של ערך ושל משמעות, לא לרכילות או לקטנות היום-יום. הייתה בו אמונה תמימה, לא כנאיביות של אחד שאינו יודע לשאול, אלא בנוסח של תמים תהיה עם השם אלוקיך. כי אכן, יעקב לא הפסיק לחקור, לשאול ולדרוש. אני זוכר אותו קורא ומתעמק במורה נבוכים של הרמב״ם, מחפש תשובות על שאלות אמונה שהעסיקו אותו. אני זוכר את השיחות שקיימנו, רציניות, נוקבות עד השיטים של משמעות הקיום ומשמעות האמונה ותכניה. לאחר נפילתו של יעקב, המשכתי ללוות את אמו עד פטירתה. המשכתי להיות בקשר הדוק עם אחיו אברהם, שהמשיך במשך כל השנים עד מותו של אברהם, לכאוב את הסתלקותו של אחיו הצעיר. המשכתי לראות בך ברוריה, תיבדלי לחיים ארוכים, דמות של אישה אמיצה, שממשיכה לטוות את חייה, לגדל את ילדיכם הנושא את שמו למרות הכאב. בשנים הראשונות לאחר נפילת יעקב נשאת בנטל הרגשי והמעשי לבד, בגבורה שקטה. סבורני כי אני יכול להביע בשם כל הנוכחים תחושה של הערכה עמוקה לאופן שבו התמודדת עם האובדן ועם חיי היום יום. ולך יעקב הבן, אתה שלא זכית להיספק בצילו של אביך ולהפנים באופן בלתי אמצעי את דמותו וערכיו, אני יודע כמה חשובה היה עבורך התהליך שעברת לקראת המפגש הזה, תהליך של מפגש עם דמותו של אביך דרך עינינו, עיניהם של כל אלו שזכו להיחשף אליו ברב או במעט. אתה נושא החותם האמיתי שלו. אתה יכול להיות גאה בדרכו, לנצור את הרחב ולהנחילם לצאצאיך. היינו צעירים שיעקב נלקח מאיתנו בחטף. אני עצמי עדיין לא חוויתי את ריחו של המוות. עדיין לא הייתה בי התחושה הבלתי אמצעית של נוכחותו המתמדת של המוות בחיי,
שהתפתחה בי בהמשך דרכי כרופא, ומאוחר יותר ובעוצמה רבה, כאשר איבדתי דמויות מרכזיות בחיי. נפילתו של יעקב הכתה בי. תפסה אותי בלתי מוכן רגשית. אני זוכר את עצמי מבכה אותו יומים רבים לאחר לכתו מאיתנו. נפילתו הותירה אותי תוהה בשאלות של אמונה וצדק אלוקי, שהמשיכו לנקר בתוכי ולטבוע מענה גם שנים אחר כך. בסופו של דבר הגעתי להשלמה עם קוצר ההשגה המובנה בתוך חיינו, עם הידיעה שאין תשובה מספקת לשאלתנו הכי בוערות, הכי בוערותיות. עמדו לפני דברי ישעיהו הנביא, כי כאשר גבהו שמיים מארץ, כן גבהו דרכיים מדרכיכם ומחשבותיי ממחשבותיכם. עמדו לפני גם דבריו של רב הונה בבראשית רבה בקשר למערתו של איוב. הן אלו קצות דרכיו ומה שמץ דבר נשמע בו ורעם דבורותיו מי יתבונן. ועל כך אמר רב הונה, כל מה שאתה רואה קצות דרכיו של הקדוש ברוך הוא הם. ואם יאמר לך אדם, יכול אני לעמוד על סדרו של עולם, אמור לו, אחרי מלך בשר ודם אי אתה יכול לעמוד, אחרי מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא אתה יכול לעמוד. מתוך ידיעה זו, שאין אנו יכולים לעמוד על קצות רחב של אלוקים, כדאי שנזכור את דברי קהלת, טוב ללכת אל בית האבל מלכת אל בית המשתה, באשר הוא סוף כל האדם, והחי ייתן אל ליבו. דברים אלה מכוונים לכולנו, לא כהתרסה על הרעיות חיינו ושבריריותם, לא כאמירה בדבר חוסר הצדק על האופן בו נכפים עלינו אירועי חיינו וסיומם, אלא כהנחיה של לימוד ותובנה. רגע זה, בו התכנסנו פה יחדיו, להתייחד עם זכרו הטהור של יעקב, הוא רגע בו ניתן לנסות ולהתחבר לכיוון כזה של לימוד ותובנה. זהו רגע בו דוחקים אנו לצד את חיי היום יום על טרדותיהם ופרטיהם, על יצריותם ומלחמותיהם. זהו רגע של התעלות מעל שטף החיים אל פרספקטיבה של הנצח שבתוכו שוכן עכשיו יעקב. מתוך פרספקטיבה זו של נצח, אנו אמורים, אנו מצווים, לשאוב הליכות חיים ולחצור ערכי חיים ברוח דמותו של יעקב. 40 שנה אחרי, כאשר רוח סתיו מנשבת בחיינו, חיי כל בני דורו של יעקב, כאשר אנו מבינים כי חיינו לא נמדדים לפי אורכם, אלא לפי ערכם, חייו הקצרים של יעקב זוהרים בעיניי שבעתיים. אני מרגיש בכל נימי נפשי כי הטוהר והיופי שקרנו מנשמתו הטביעו את חותמם על כל אלה שסבבו אותו ואני בתוכם. אני חש כי לתוך המאזן הכואב והמיוסר של מארג חיי אנוש בעולמנו, עולם שיש בו הרבה ציניות ותחרותיות דורסנית ומעט חמלה אמיתית, הוסיף יעקב את המוטיבים שקרנו מאישיותו, של אהבת האדם, של אהבת העם והארץ, של אמונה עמוקה, של ערכים נעלים, של יושרה בלתי מתפשרת. אני מאמין כי בתחושה זו תמונה נחמה אמיתית, תמון חיבור אמיתי לדמותו הבלתי נשכחת של יעקב. בעת שהנחיתי את ערב הזיכרון הראשון שערכנו לזכרו של יעקב שנה לאחר נפילתו, הקראתי את שירו של חיים נחמן ביאליק, יהי חלקי עמכם. זהו שיר ידוע למדי שנכתב לפני כמעט 100 שנה. הרגשתי כי שיר זה מבטא בצורה נאמנה את מה שחשתי שמשתקף בעיניי בדמותו של יעקב. לקראת ערב זה השארתי את חלקו הראשון של השיר כמו שהוא, אולם הרשיתי לעצמי לערוך את חלקו האחרון של השיר ולעשות אותו מכוון אל מה שקרה מיעקב אל העולם גם לאחר הסתלקותו מן העולם. ואני רוצה להקריא את השיר כרגע. יהי חלקי עמכם ענבי עולם אלמי נפש, רוקמי חייהם בסתר, צנועי הגוף והלילה. חולמים נעלמים מאמתי דברים ומרבה תפארת. גנוזה חמדת רוחכם בתוככם כפנינה בקרקע ימים.
וסגולותיכם כגברי יער וחביון צלנים תפרה להם. לבבכם היכל הקודש ושפתיכם שעריו הסגורים. שועים ולהוגד לכם, נגידי רוח ובעל ידעתם. אומני השתיקה היפה וכהני דממת אלוהים. לא תשלוט אין זר לעולם בחג נפשכם ובאבלה. בצחוק אחת רבת בינה וסליחה לשפתיכם, לפקוד בה ביחי הקף את כל הבא לקראתכם, הגדולות עם הנקלות, כצדקות כחתאים גם יחד. אט אט כמו הראשי אצבעות תערגו בנתיבות חיים, ולבכם ער ואוזניכם קשובה, ועינכם משוטטת תמיד, ונפשכם חרדה לקראת כל רחש יופי ונגלות תפארת. עבור וזרוע סביבכם באפס יד ובלי כוונה, את האמונה ואת הטוהר, הרועפים מכל ישותכם, כערוף משמיים תכלת וצללים מיער הענן. וכאן אני עשיתי התאמה של סוף השיר לדמותו, לזכירתו של יעקב. גבעו מאווייך בלבך וגעגועיך בחיקך קלו, מת תחתיו צעדך ללוהד ורושם, ואולם חייך מיטב חזיונך ותפארתך עצם היותך. היית מהשומרים הנאמנים לצלם אלוהים בעולם. יום יום ורסיסים רסיסים באור עיניך ובסרטוטי פניך, ניגר יפי חייך אל חלל העולם, כהנגר מעיין חתום אל לב הנהר להחיותו והוא לא ידע. וחי אלוהים, אם יובד נד אחד מאפפיך, ואם ייפול ארצה הקטן בזעזועי נשמתך. כשירת הכוכבים, כן יעמדו, ירעדו לנצח בחלל העולם, ובדור האחרון, גם באבות שריד לשירי המן וידותון, וזכר לחוכמת כלכל ודרדה, הם עוד חיו יחיו, ונגלו שנית בין אחד האדם ובצלם פניו. תהי נשמתו צרורה בצרור החיים. נהגו ללמוד משניות לעילוי נשמת הנפטר ביום הזיכרון, וזכר לדבר, רמז לדבר, שמשנה אותיות נשמה. המשניות שאנחנו לומדים הן משניות שמתחילות באותיות של שם הנפטר, י' ע' ק' ב'. ניסיתי לבחור משניות, אמנם אני, כפי שכולכם יודעים, לא הכרתי את אבי, אבל ניסיתי לבחור משניות שקשורות איכשהו לדמות שעלתה במהלך הצילומים ובמהלך הסיפורים. משניות שקשורות לסיפורים, לדמות, או איזה משניות עם איזה מסר שיכול להיות שהוא היה בוחר אם הוא היה צריך ללמד את המשניות. בין הסיפורים הרבים ששמענו במהלך הצילומים, היו הרבה סיפורים שקשורים לאהבת התורה, לרצון העז ללמוד תורה, לרצון להידבק בתלמידי חכמים. היו את הסיפורים שקשורים לשיעור של הרב משפיזאי, כל החברים שסיפרו, הסיפור שקשור לשיעור של הרב יעקב אריאל, שבסוף של דבר לא יצא אל הפועל, אבל גם כן נראה על הרצון אז ללמוד תורה. אני חושב שאפשר להגדיר אותו כעדינו העצני, את דוקטור יעקב גזית. עדינו העצני היה מתלמידיו של מלוחמיו, של דוד המלך, שבזמן שהוא ישב ולמד תורה הוא היה עדין כתולעת, ובזמן שהוא היה צריך לצאת לקרב, הוא היה קשה כעץ, ואני חושב שזאת התכונה הבולטת שלו. ביום יום היית רואה אותו בבית הכנסת, יושב ולומד בשבתות, ביום אחד לא ראינו אותו. ובזמן שהיינו צריכים לצאת לקרב או לאימונים, לבש את החגור, וצעד יחד עם כל הבני 18 ו-19 במסעות. המשנה הראשונה באות י' מדברת בדיוק על כך, ואומרת ככה: יוסף בן יועזר, איש צרידה, ויוסף בן יוחנן איש ירושלים קיבלו מהם. יוסף בן יועזר אומר, יהי ביתך בית ועד לחכמים, והווה מתאבך באפר רגליהם, והווה שותה בצמא את דבריהם. המשנה מנסכת אבות, פרק ראשון. רוב המשניות בפרק הזה הם מסודרים בזוגות של דוברים, שאחד מהם היה נשיא, והשני אב בית דין, והם העבירו את המסורת, את השושלת של תורה שבעל פה, החל ממשה קיבל תורה מסיני, ושרה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים לנביאים, הנביאים אסרו על אנשי כנסת הגדולה, והם, בזוגות נשיא ואב בית דין, העבירו אותה הלאה עד סוף תקופת המשנה. אז יוסף בן יועזר, שהיה נשיא מצרידה, אומר כך: יהי ביתך בית ועד לחכמים,
כלומר, להשתדל תמיד שהבית שלך יהיה מקום התכנסות לתלמידי חכמים, שמתוך כך תוכל ללמוד מדבריהם. והווה מתאבק באפר רגליהם, כלומר, תשתדל ללכת תמיד אחרי תלמידי חכמים, למשל כאילו אבק רגליהם מאבק אותך, ומתוך כך שוב תוכל ללמוד על ההתנהגות שלהם בכל מצב ובכל סיטואציה. והווה שותה בצמא את דבריהם, כלומר, כמו שאדם שהוא צמא משתוקק לשתות, כך אתה תשתדל לשמוע את המסרים ואת את דבריהם של תלמידי חכמים. מלבד הדמיון הצורני שיש בין אותיות משנה לבין אותיות נשמה, יש קשר נוסף בין הסתלקותו של אדם מן העולם לבין לימוד משנה. היהדות דוגלת בכך שהאדם מורכב משני חלקים. יש חומר ויש רוח. יש באדם את הממד החומרי, הזמני, הקלה, שהוא הגוף, וישנה את הנשמה האלוקית, הנצחית, הרוחנית, שהיא חלק אלוקה ממעל. בלימוד רעיונות רוחניים ונצחיים, יש ניגוד לממד הזמני, החומרי והחולף שמיוצג על ידי הגוף. הלימוד מנסה להתעלות מעל הזמני והרגעי אל עבר הנצחי והרוחני. עצם הלימוד והעיסוק בדברים רוחניים, בתורה שבעל פה, במשנה, יש בו מעין סגולה לנשמת הנפטר, ובאופן סמלי הדבר בא לידי ביטוי בדמיון בין אותיות משנה לאותיות נשמה. בנוסף, אם הלימוד גם גורם לצאצאים ולשומעים לדבוק במעשים טובים ובמידות טובות, אז יש בכך איזושהי זכות לנפטר שכאילו בזכותו השוכנים בארץ השתפרו במעשיהם. לכן נוהגים ללמוד משניות שיש בהם מוסר ודרך ארץ, הרבה משניות במסכת אבות. המשנה הבאה, באות עין, מנסה להדריך את האדם איך לעבור את העולם הזה ללא עבירה. והמשנה אומרת ככה, הקביעה במעללן אומר, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה. דע מאין באת ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד לידיהם דין וחשבון. מאין באת מטיפס רוחה, ולאן אתה הולך למקום עפר עם מוות עולה. ולפני מי אתה עתיד לידיהם דין וחשבון, לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. המשנה הזו גם במסכת אבות, היא באה כנגד משנה אחרת שיש במסכת אבות, שמדברת על שלושה דברים שמוצאים את האדם מן העולם. המשנה אומרת שלושה דברים מוצאים את האדם מן העולם, הקנאה, התאווה והכבוד. הקנאה שאדם מקנא כל ימיו לאחרים ומנסה להשיג את מה שיש להם כל ימיו, ואם לא מצליח יכול לבוא חס ושלום מדי גנבה, גזל והרג. התאווה שאדם מנסה כל חייו להשיג את תענוגי העולם הזה, והכבוד שאדם רודף אחריו. כל אלה מוצאים את האדם מן העולם, ושורשם הוא בהעמדת העולם הזה כעיקר. ניסיון להשיג ולצבור נקודות בעולם הזה על חשבון ערכי העולם הבא. כנגדם באה המשנה ואומרת, תסתכל בשלושה דברים. דע מאין באת ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד לידי דין וחשבון. תדע לך שכולם באו מאותו מקום, כולם הולכים לאותו מקום, ומקסימום תוך 120 שנה גם כולם יעמדו ויתנו דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כך שתדע לקחת את העולם הזה בפרופורציה הנכונה, ולא להפסיד, לא לאבד את העולם הבא, תמורת העולם הזה, העולם הזמני והחולף. בהמשך לטעמים של אמרנו של לימוד משנה ויום הפטירה, המהר"ל נשאל מדוע דווקא לומדים משנה, למה לא לומדים תורה, למה לא לומדים פסוקים מהתנ"ך, מה יש במשנה שקשור ליום הפטירה. הוא השיב שהיו בעם ישראל במשך הרבה דורות קבוצות שלא האמינו בשני עקרונות, לא בעיקרון של תורה שבעל פה, של תורה שבעל פה שנמסרה יחד עם תורה שבכתב מהשמיים, ולא בעיקרון של תחיית המתים. ולכן נהגו להסמיך את שני הדברים, ולומר לך, ללמוד משנה דווקא ביום הפטירה, לומר לך שכשם שיש תורה שבעל פה, כך גם תהיה תחיית המתים. המשנה הבאה, באות קוף, היא משנה הלכתית יותר, והיא עוסקת בנדרים שאדם נודר. המשנה היא משנה קלאסית של תורה שבעל פה, שבאה להרחיב, לבאר, לפרש ולהסביר את מה שנאמר בתמצות בתורה שבכתב. בתורה שבכתב נאמר פסוק אחד, איש כי ידעו נדר להשם, או איש עבה שבועה לאסור ושר על נפשו, לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. ומי שנודר צריך לקיים, ואת פרטי הדברים מסבירה התורה שבעל פה. והמשנה אומרת ככה, קונם יין שאני טועם היום, אינו אסור אלא עד שתחשך. שבת זו אסור בכל השבת, ושבת שעברה.
חודש זה אסור בכל החודש וראש חודש להבא, שנה זו אסור בכל השנה וראש השנה לעתיד לבוא, שבוע זה אסור בכל השבוע בשביעית שעברה, אם אמר יום אחד, שבת אחד, חודש אחד, שנה אחת, שבוע אחד, אסור מיום ליום. קונן זה לשון שבועה, שאדם נודר, אוסר על עצמו משהו, במקרה של המשנה אדם אוסר על עצמו יין, והמשנה הולכת החל מהזמן מהיום לשבוע, שבלשון המשנה שבוע זה שבע שנים, בין שמיטה לשמיטה, מהשמיטה הקודמת לשמיטה שתבוא. והמשנה אומרת ככה, קונן יין שאני טוען היום, זאת מי שאוסר על עצמו יין היום, מעכשיו, אז עד מתי, למתי הוא מתכוון, המשנה מפרשת מה דעתם של בני אדם שאומר היום, מעכשיו עד שתחשב. אם הוא אמר שבת זו, שבת בלשון המשנה זה שבוע, כלומר נניח עומד ביום חמישי ואוסר על עצמו יין שבוע זה, אז אסור היום, מחר, ושבת נחשבת לשבוע הזה, לשבוע שעבר, המשנה אומרת. לעומת זה חודש, אם אסר על עצמו חודש, לדוגמה אסר על עצמו לחודש שבת, אז אסור בכל החודש, אבל ראש חודש כבר נחשב לחודש הבא, לחודש אדר ומותר. אותו דין לגבי שנה, אסור בכל השנה וראש השנה שייך לשנה הבאה. לעומת זה שבוע, כמו שאמרנו, שמיטה, שבע שנים בין השמיטה הקודמת לשנה הזאת, אם אדם אוסר על עצמו לשבוע, בלשון המשנה, לשבע שנים בין שתי השמיטות, אז אסור בכל אותם שנים שנשארו, אם אנחנו בשנה הרביעית, אז אסור רביעית, חמישית, שישית ושביעית, גם כן, אותו דין כמו של שבוע. ואם אמר יום אחד, שבת אחד וכולי, כלומר אם פירש באופן מפורש, שהוא אוסר על עצמו משהו החל מיום רביעי בשעה שתיים, אז כך אסור באמת מיום רביעי בשעה שתיים, מעת לעת, 24 שעות, עד יום חמישי בשעה שתיים, ואותו דבר לגבי שבוע, חודש, שנה ושמיטה. נושא נוסף שעלה בצילומים הרבים, בנושא נוסף שעלה בצילומים, היו הוויכוחים הרבים והמחלוקות שהיו בין החברים בכל נושא ועניין, ובעיקר בנושאים שקשורים לתורה ולמדע, שהיו כנראה פופולריים מאוד באותה תקופה. למרות כל הוויכוחים וכל המחלוקות, תמיד נשמר, כך סופר, שתמיד נשמר הכבוד ההדדי, ותמיד החברות לא נפגעה בגלל המחלוקות והמריבות. זה מחבר אותנו למשנה הבאה, באות ב', שהיא מדברת על מחלוקות שבין בית שמאי ובין בית הלל. יש עשרות משניות שמדברות על מחלוקות שבין בית שמאי ובין בית הלל, ובגמרא מונים למעלה מ-300 מחלוקות שהיו ביניהם. חלק מחלוקות בנושאים הלכתיים שנראים טכניים, חלק מחלוקות שקשורות לדברים עקרוניים יותר, למוסר, להתנהגות, לאמירת האמת. יש את המחלוקת הידועה כיצד מרקדים לפני הקלה, בית שמאי אומרים קלה כמות שהיא, בית הלל אומרים קלה נאה וחסודה, כלומר איך אתה משבח את הקלה ביום החתונה. בית שמאי אומרים לא זזים האמת, קלה כמות שהיא, מה שהיא ככה אומרים. בית הלל אומרים לא, תמיד משבחים אותה קלה נאה וחסודה, שזה בוודאי מחשבתו של החתן. יש משניות אחרות שמדברות על בית שמאי אומרים שמיים נבראו תחילה ואחר כך נבראת הארץ, ובית הלל אומרים ארץ נבראת תחילה ואחר כך הארץ. בקיצור, מחלוקות בכל נושא ועניין. המשנה שלנו, שוב משנה הלכתית, דנה כך, אומרת כך, בית שמאי אומרים נר ומזון ובשמים והבדלה, ובית הלל אומרים נר ובשמים ומזון והבדלה. בית שמאי אומרים שברא מאור האש, ובית הלל אומרים בורא מאורי האש. הסיטואציה כאן מדברת על אדם שהתחיל את הסעודה שלו בשבת, ומעריך אותה למוצאי שבת. כרגע יש לו סתירה, מצד אחד הוא התחיל את הסעודה בשבת, וחלים עליו חלויות דינים של שבת, מצד שני הוא כבר במוצאי שבת וחלים עליו חלויות של מוצאי שבת. כרגע הוא צריך גם לעשות הבדלה, גם לברך, ויש לו גם כוס יין אחת, שהוא צריך לעשות על הכל ביחד. אז בית שמאי אומרים, מכיוון שמדליק נר, אז מיד מברך על הנר, ואז מברך על המזון, ברכת המזון שסוגרת את ארוחת השבת, ואז על הבשמים, ואז הבדלה. ובית הלל אומרים, נר לא חולקים, מכיוון שמדליק נר, הם מצמידים לו את הבשמים, שנר ובשמים תמיד הולכים ביחד. ואז מזון, ואז הבדלה. המחלוקת הבאה מדברת על נוסח הברכה. בית שמאי אומרים שברא מאור האש, כך מברך על האש. כלומר, הם מנסים להרחיק את הברכה שלא תראה כאילו מברכים לאש או משהו כזה, מברכים את מי שברא את מאור האש. ובית הלל אומרים לא חוששים לזה, והם משתמשים בנוסח הרגיל שיש בתנ"ך הרבה מקומות, בורא אור, יוצר אור ובורא חושך, ומברכים את ברכת בורא מאור האש. אך בסופו של דבר, למרות כל המחלוקות, וההלכתיות, העקרוניות,
טכניות שהיו בתקופה של בית שמאי ובית הלל, שעל פניו היו יכולים לגרום לפילוג גדול בעם, לדוגמה איש מבית שמאי שלא היה יכול להתחתן עם אישה מבית הלל, אומרת הגמרא, אף על פי שאלו אוסרים ואלו מתירים, אלו פוסלים ואלו מכשירים, לא נמנעו בית שמאי מלישא נשים מבית הלל ולא בית הלל מבית שמאי, ואחדות העם נשמרה. גם זה מסר שבוודאי היה רוצה לומר. לסיום, לפני שנאמר קדיש, אני רוצה להודות מעומק הלב באמת לכל מי שבא להוקיר את זכרו של אבי היום, לכל מי שהצטלם, לכל מי שעזר בצילומים, כל מי שעזר באיסוף החומר, כל מי שעזר במציאת החברים, ובכך בעצם עזר לנו, לי ולילדים, להכיר את האבא ואת הסבא, שלא זכינו להכיר אותו באופן ישיר. אמר קדיש, ידעת התקדש, מי רבה, ועל מה כתוב הכיוב, כמו את פותר לי עצמת פוקנטי, כדאי משיכי, חי יכול להיות חיי לכל בית ישראל, העגלה ובזמן קריבים, ואמן. שמי רבה מרבת לעלה מולה על מי, על מי היה התברך, להשתבר, להתבר, להתמומה, להתמסה, להתעדר, להתעלה, להתעלה, שמי לקודשו הבריחו, לעלה מכל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה, דם איראן ועל מבים, ואמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידי הון ועל כל תלמידי תלמידי הון ועל כל מן להסכים באורייתא גברת ועדים לדין בכל אתר ואתר יהנה עולם יכול שלם הרב הכינה וכיסת ורחמים ורחיים ורחי עריכים ומזוני רווחי פרוקנה מנקודה מבוט בשמיה ואמרו אמן יהיה שלם הרב אמין שמיה לחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום ברומא והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן אני רוצה עכשיו להזמין את פרופסור איתן יפה נוף. איתן היה בילדותו, גר בשכנותו של יעקב ז"ל, וצעיר ממנו אומנם במספר שנים, אבל הוא, יש לו זיכרונות מאותה תקופה, עכשיו הוא תחלוק איתנו את הזווית שלך בדמותו של יעקב. יעקב שוהם היטיב לתאר את... יעקב גזית, אבן ואבן אגב. ואני אוסיף מעט נופך משלי. אנחנו נמצאים בעיצומם של פרשיות שבוע, ספר שמות, ובוקר כולו עוסק בדמותו של משה, האיש היחיד והמיוחד הזה. מתחיל בזה שמשה נסיך מצרים, יוצא מהארמון, ורואה את החיים האמיתיים, רואה את הסבל, את העליבות, את השיעבוד של אחיו, אחיו מבשריו. והוא מחליט לעשות מעשה. אבל לפני שהוא עושה את מה שצריך לעשות לפי הקודים האתיים של אז, הוא כתוב, ואיפן קוראים, מירו אותו, הוא לא יעשה את מה שצריך לעשות. אבל הלל הזקן, בפרספקטיבה של הרבה שנים מאוחרות יותר, מבין את זה ומפרש את זה בדיוק בצורה ההפוכה. והוא אומר, במקום שאין אנשים, תשתדל להיות איש. זה ההד של... האירוע הזה של משה, וכנראה שהיו שם הרבה בני אדם מסביב, אבל לא היו אנשים, ואז משה מחליט להיות האיש, וזה מה שעושה אותו למנהיג. אם היו מבקשים ממני לתאר במילה אחת את יעקב, הייתי אומר איש. איש של הרבה חיבורים, חיבור של תורה ומדע, של צבא ורפואה, של משפחה וחברה. הוא היה מעט מנותק מאיתנו, הצעירים יותר. אני הייתי בכמה שנים קטן ממנו, אבל הסתופפתי בצילו, כמו האחרים, משום שיכולנו ללמוד ממנו המון, ולמדנו ממנו המון.
אם אני מתכבב כאן בהקדמה שקיבלתי מיעקב, אז זה הולך אחורה לימים שבהם הוא אמר לי, חזור והדגש, שעוד לא חלמתי על עתידי המקצועי. הוא אמר לי, תדע לך שביולוגיה זה תחום העתיד. אמר ועשה. הוא למד רפואה גם בגלל האמונה שלו במקצוע וביכולת שלו לממש את המקצוע הזה, להגשים אותו. ואולי אני אגיע לזה עוד מעט. אבל הוא גם מבין את זה כקרש קפיצה, כפלטפורמה למחקר בסיסי בביולוגיה. הוא רצה לעסוק בפסיכיאטריה, לנבור בנפש האדם. אבל החלום שלו היה לפתוח מכון לחקר המוח. ויש היום כמה וכמה מכונים כאלה, אז לא היו ברחבי הארץ. יכול להיות שהיום הוא היה עומד בראש מכון שכזה. יש אמרה שמצאתי אותה באחד מהספרים שנכתבו על רבי נחמן מברסלב. הוא אמר כנראה פעם משהו בסגנון הזה, אני לא יכול לצטט בדיוק. היום שבו נולדת זה היום שבו הקדוש ברוך הוא החליט שהעולם לא יכול להתקיים בלעדיך. אז אין ספק שהיום שבו יעקב נולד זה יום כזה, אני בטוח שהיום הזה הביא הרבה שמחה ואושר להרבה אנשים שהיו בסביבה הקרובה, וכל מי שהיה שם הרגיש שזה יום שבו העולם לא יכול להתקיים ולהיעקב. אבל לכאורה אפשר גם בפרפרזה לומר את המטבילה ההפוכה. היום שבו הסתלקת מהעולם זה היום שבו הקדוש ברוך הוא החליט שהעולם יכול להסתדר בלעדיך. לא, זה לא תופס. בטח שלא במקרה הזה, כשחושבים על יעקב, כאשר בגיל כה צעיר, עם פוטנציאל כל כך גדול, עם הבטחה כל כך גדולה, הוא מסתלק בחטף בצורה טרגית כל כך, אז החלל נשאר. וזה מחמם את הלב לראות כל כך הרבה אנשים לאחר 40 שנה זוכרים ומזכירים. זה אומר שהחיסרון שלו מורגש עד בעצם היום הזה. אנחנו יכולים לדמיין לעצמנו מה היה קורה אילו? זו שאלה שהמורה שלי להיסטריה אמר שאסור לשאול, אבל אני הרבה פעמים עובר על האיסור הזה. אני אעשה את זה גם עכשיו. מה היה קורה אם אותו יום מוות נמהר היה נמחק, אם המוקש לא היה מטמן, אם הרכב לא היה נוסע, והאסון לא היה קורה? איפה הוא היה עכשיו ואיפה אנחנו היינו לצידו? כמה חולים הוא היה רופא, כמה נופלים הוא היה סומך. הוא הועיד את עצמו למקצוע הזה. כמה תרומות, כמה הישגים אישיים הוא היה מגיע אליהם, וכל זה נגוז ונעלם. על כגון זה אמרו חז"ל, חבל על דעובדין ולא משתכחים. ברצוני להביא לפניכם דברים שמצאתי במאמר שפורסם על ידי ישיבת ההסדר ירוחם ביום הזיכרון של חללי מערכות ישראל. כל מה שאקרא כאן זה ציטוט מדויק מן המאמר שכותרתו היא למען תזכור. אנו זוכרים כדי לדעת מאין באנו ולאן אנו הולכים, מה שורשינו ומה מגמתנו.
זכירה משמעותה לקחת את הדבר התמון בנקודה מן העבר ולהשליך את המשמעות לכל הווייתנו הקיומית. כשבאים ליום זיכרון כמו זה שלנו, נראה שהדברים אינם כל כך פשוטים. במושגים של אבל, אין אנו רגילים למושג זכירה. ההפך הוא הנכון. חז"ל אומרים לנו, גזרה על המת שהשתכח מן הלב. פסחים נ"ד עמ"ב. יש דברים שצריך לזכור, ויש דברים שלא נאמר שיש לזכור אותם. להפך, יש גזרה שהשתכחו. זכירה בדרך כלל מחויבת לדברים שיש להם משמעות קיומית לגבי החיים. וככל שהדברים יותר משמעותיים, כך הדרישה לזכירה יותר בסיסית. אנחנו רוצים לזכור תמיד דבר שילווה אותנו הלאה להמשך הדרך. ובמילים אחרות, לא לזכור את האבל, אלא לזכור את החיים. אמנם יש דברים רבים שאנחנו תופסים רק כשהם מסתלקים מאיתנו, אך הנקודה המשמעותית היא לא זיכרון האובדן, אלא הרצון להמשיך ולחוות את משמעותם של אותם חיים שעבדו, בחיים של אלו שנשארו. הדברים נכונים הם במובן האישי, זיכרון האדם שנפל משמש לאדם אחר מעין מגדלור המלווה אותו הלאה, והן במובן הציבורי, עם הזוכר את נופליו, מבטא בכך את רצף החיים המתמשך, יש עם שממשיך את דרכם. כשם שבן קרא דארבו, הבן חש שיש חיים שהוא יכול, שהוא חייב להמשיכם. וזה גם משהו, גם משום שהוא בן של אביו, גם כי הוא יודע שכל מה שאביו השקיע בחיים היה כדי לעצב את החיים שיבואו בעקבותיו. הוא אינו זוכר נקודת אופי כזו או אחרת, אלא הוא זוכר שדבר מרכזי בחיי אביו היה לבנות את החיים למען החיים שאחר כך, למען ההמשך. יש כאן חובת זכירה של חיים קודמים, מכיוון שיש פה ביטוי חזק ביותר לחיים שכל מגמתם היא רצף אינסופי של חיים שהולכים ומתקדמים. כשהאדם חי לא רק את חייו הפרטיים ולא רק את חייו הרגעיים. את זה יש לזכור. זו המשמעות של זכירה. חיים שאינם סופיים. חיים שאינם נגמרים ושלא יגמרו לעולם. חיים שכל מגמתם היא ההכנה לעתיד. כשאדם בונה את חייו באופן כזה, המוקד של חייו הוא לדאוג שכל חייו יימשכו הלאה, במובן הרחב והעמוק. זה יכול לנבוע מתוך ראייה ציבורית רחבה, הגולשת מעבר למושגי הזמן ולמושגי פרט, ללא חשבונות פרטיים. בנסיבות פשוטות של אותן חיים, לא מרגישים תחושות כאלו בצורה כל כך חזקה. טבעו של עולם הוא שאב רוצה שתהיה המשכיות למה שהוא רוצה לבנות. אך כשאדם מקדיש את כל חייו כדי שאחר יחיה, בלי לתת לעצמו דין וחשבון, כי זה פשוט טבוע בו, זה דבר גדול. אם אדם אינו תופס את העובדה שהוא חי על בסיס חיים שנגדעו, יש בו מימד מסוים של הרצחת וגם ירשת. עליו לקלוט שהוא המשך חיים של אחרים, ולאור זאת עליו לבחון את עצמו. האם אני חי חיי רגע שעליהם יצטרכו לומר שהשתכחו מן הלב, או שאני חי חיים כאלו שברור שיזכרו. החיים שהוא בוחר לחיות הם חיים בעלי משמעות מעבר למושגים של יחיד וזמן מסוים. והאדם מופקד לחיות חיים ציבוריים כאלה. עד כאן דברים מן המאמר למען תזכור, שום דבר לא שלי. אני מודה לכל אחד ואחת שנמצא כאן, שבאו לזכור ולהזכיר את יעקב השם ייקום דמו. אני מאוד אסירה תודה לכל אלו שהפסיקו את כל עיסוקיהם, וטרחו ובאו להשתתף בהכנת הסרט
כדי לשחזר את חייו, לתאר את אישיותו ולהעלות זיכרונות ממנו. הסרט הזה בוים, צולם ונערך על ידי אנשי הקולנוע שעשו עבודה מקצועית, ומה שנקרא אצלנו פרקיץ ומפרבסיה. הם לא רוצים להלעות את הצופים באירוע כזה, ולכן חותכים, מקצרים ומשנים את הסדר, לפי ראות עיניהם. אבל כל ההקלטות וכל הצילומים שנעשו, כולם במלואם נמצאים אצלנו, לא ערוכים, והתיעוד האמיתי של דברים כאלו, כך שלא הלך לאיבוד שום דבר, וכל אלו ישמשו להנצחתו של יעקב, זיכרונו לברכה. תודות מעומק ליבי לכולכם, ויהי רצון שנתפלל כולנו לשמחות. נדעתי להכיר אדם מאוד מיוחד. זה מן הכלל. הרבה ידענו, אבל משהו ככה. כן, הנה. אתה שבאת. מה שמשקעת, אבל נקצור את האמן. מה שלקחת? כן, אפשר לקחת. זאת אומרת, מה שלא חגיע, כל כך. כן, אני רואה את הפנים שלך. קראתי לך שם יודעים. לא סיפקו. כי הקלטנו, ולא זה לכל, אבל
אותך לא רואה את זה, שלפחות שלא יגידו שלא היית באירוע. כן, כמו, כן. אוקיי. אני לא רוצה לדעת. לא, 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 אני לא רוצה לדעת. לא